חברת גילרו, יצרנית מותג אלמה, היא החברה המובילה בישראל לייצור גביעי גלידה בסוגים וגדלים שונים, מוצרי ופל ממולאים ומגוון רחב של מוצרים המשמשים לקישוטי עוגות. בחברה, אנו מייצרים מוצרי מותג פרטי למרבית חברות המזון בישראל ולחברות מזון נבחרות בעולם. פעילות הייצוא של המפעל נמצאת בגידול מתמיד, ומוצרי החברה נמכרים בלמעלה מ-30 מדינות. חברת גילרו נוסדה בירושלים בשנת 1950 על ידי משפחת גלברד, שעלתה לישראל מיד לאחר מלחמת העולם השנייה כניצולי שואה. המשפחה עסקה בתחום האפייה במשך מספר דורות, עוד בהיותה חלק מהקהילה היהודית של פולין. במפעל כיום ישנם 17 קווי ייצור שונים בטכנולוגיה החדישה ביותר הקיימת בתעשיית המזון בעולם. רצפת הייצור אוטומטית וממוחשבת, וחומרי הגלם נעים במפעל ללא מגע יד אדם. מוצרינו ידועים בטעמם הנפלא ואיכות בלתי מתפשרת. המפעל עובד לפי סטנדרטים של בקרת איכות הטובים בעולם, ומאושר לפי הסאפ, איזו ו-GMP. גביעי הגלידה שלנו מיוצרים ומשווקים לתאגידים רב-לאומיים, כמו נסטלה, יוניליבר ועוד, לנקודות מחירה של גלידות ברשתות מזון גדולות, כמו מקדונלדס, בורגר קינג ובורגראנץ'. למרבית הגלידריות בישראל ולצריכה ביתית, גביעים המיוצרים תחת מותג הבית אלמה, או במותגים פרטיים כמו אוסם, שופרסל ומגה, הנמכרים ברשתות השיווק והמרכולים. מוצרי הוואפל שלנו מיוצרים בעלי וואפל קלאסי או בעלי וואפל בלגי, שהינו פיתוח בלעדי של החברה. במהלך השנים השקענו משאבים רבים בפיתוח מחלקה שתפקידה לשלב אלמנטים בריאותיים במוצרים שלנו. כיום בגילרו אנו מציעים את כל המוצרים בגרסאות נוספות, ללא גלוטן, ללא סוכר, אורגניים וטבעוניים. בשנת 2006 רכשנו חברה עצמאית בשם אוגרפיקס, שהציגה לשוק העולמי פיתוח ישראלי של דפים אכילים. הפיתוח החדשני מאפשר הדפסה אכילה בכל צורה וצבע על דף אכיל ומגוון אדיר של קישוטי עוגות. ההצלחה בתחום קישוטי העוגות הפכה במהרה למחלקה עצמאית המייצרת בצק סוכר, דפי סוכר להדפסה במידות שונות, מחסניות דיו אכיל, שפורפרות אייסינג, עטים אכילים, צורות תלת-מימדיות, דפי שומן מיוחדים להדפסה על שוקולד, דפים מעוצבים ודפים מודפסים, עם דמויות פופולריות הנמכרות ברשתות השיווק לאופה הביתי. בגילרו נמשיך עם הרבה סקרנות וחדוות עשייה להוביל בייצור, בהפצה ובחדשנות.